משפט נתניהו סיפק השבוע דרמה כשעד תביעה, שהיה המשנה למנכ״ל משרד התקשורת, מימון שמילה שמו, טען שמה שעניין את חוקרי המשטרה והפרקליטות זה הראש של נתניהו. אחריו הגיעה עדת תביעה נוספת, דוקטור יפעת בן חי סגב, שטענה על חקירה רשלנית ומאיימת. נזכיר שוב שהיא דירקטורית מטעם הציבור כאן אצלנו בחדשות 13. עקבתם? קראתם? כן, ברור. והאמת שכשעוקבים אחרי המשפט, אומרים, מתי יגיעו עדים שהעידו לטובת התביעה נגד נתניהו? כי בינתיים כל עדי התביעה שמגיעים בתיק 4,000, שאמורים להעיד לטובת התביעה, לבסס תיק, הם לא מצליחים לספק לתביעה את הסחורה. וכנראה שזה לא סתם שבקמפיין בחירות האחרון, כל הנושא של משפט נתניהו לא שימש בקמפיין של מפלגות השמאל, כיוון שכבר מבינים, הציבור מבין שאישום השוחד לא הובאו ראיות לגביו בשלב הזה. תמיד יכול להיות שבעתיד משהו ישתנה, אבל כרגע התמונה נראית שמי שרוצה להתחמק מאימת הדין, זה לא צריך להיות נתניהו, אלא אימת הדין צפויה לבוא על הפרקליטות והמשטרה, כשהתברר תוצאות המשפט בסופו של דבר. אז השאלה מה בית המשפט יחליט, דוד, אני לא חושבת שאימת הדין תיפול על הפרקליטות והמשטרה, אבל זה ברור שיש כאן תיק סופר מעניין, שהיה מצופה שכל דבר בו יהיה פטיש 5 קילו, כי זה בכל זאת משפט נגד ראש ממשלה מכהן הזה היה, ואנחנו מגלים הרבה עדי תביעה שמסייעים להגנה. יש מחלוקת לגבי דוקטור בן חי סגב, אם מה שהיא אמרה זה עוזר לתביעה, הוא עוזר להגנה. אין לי מושג למי זה עוזר, יש לי את הדעה שלי, אבל זה לא רלוונטי, בסדר? כי בסוף בית משפט יכריע, ואי אפשר לדגום איזה כל פעם איזה חלק במשפט ולהגיד זה לזה. אבל קורה כאן משהו יותר גדול, בסדר? יושבת כאן רגולטורית לשעבר, ומספרת סיפור שהוא מדהים, הוא שומע את לסת. היא בעצם אומרת, קודם כל היא מדברת על חקירה שהתנהלה בתנאים לא תנאים, ושהרגישה שעל הלהט של החוקרים, ועל חקירה שהייתה על גבול האלימה, אבל היא לפני ימים ספורים עשו לה רענון חקירה, והיא אומרת בבית המשפט, אני לא אמרתי את כל האמת ברענון, כי אני לא סומכת על החוקרים, ואני רציתי לבוא לבית המשפט. על הפרקליטה. ואני רציתי לבוא לבית משפט. ולהגיד את מלוא האמת שלי, שתחשבו, תראו לאיפה הגענו, זה דבר מטורף. בנושא הזה לא שמענו את היועצת המשפטית לממשלה מזדעקת על קץ הדמוקרטיה ועל סכנה ועל מעורבות פוליטית בחקירות. וזה למרות שהעדים הצביעו על כך שלתחושתם, וכך גם נאמר בחלק מהמקרים, אמרו החוקרים שרוצים את הראש של נתניהו, סומנה מטרה של נתניהו, זה לא מעניין את היועצת המשפטית לממשלה, היא לא בודקת, להפך, היא מגבה את הפרקליטות והמשטרה. אז מה הטענה פה? שבעצם כל הפרוצדורה, הדרך שבה נחקרו עדים, לא משנה אם זה עדי תביעה או לא, זה בעצם שומט את הקרקע מתחת לעניין של הפרקליטות והדבר הזה? לא, לא. כי יש פה תוכן ויש פה פרוצדורה. שני רבדים, מוזי, זה לא... יש פה תוכן ופרוצדורה. מי שדואג לזכויות אדם, צריך להזדעזע מהצבר, מהעובדה שעלו פה עד אחרי עד אחרי עד אחרי עד, בחקירה שנובטה על ידי היועץ המשפטי לממשלה ועל ידי המפכ"ל אלשיך, הם הצעירו שהם מנווטים את כל החקירה, שהם מפקחים על כל החקירה, על כל צעד, שהם מנסחים את השאלות. לא יכול להיווצר מצב שבחקירה של צווארון לבן, שזה לא פצצה מתקתקת וזה לא ארגוני פשע, מופעלים אמצעים שהם לא חוקיים, נקודה. שימוש ברוגלה בתיק הזה הוא לא חוקי, נקודה. אבל זה לכשעצמו הוא הדבר שמשפיט את החקירה. נידרש לה ולטפל בה. זה צריך לדבר. בחומרה רבה. הדבר השני שקרה... אבל שום דבר מזה לא מטופל. אז זה חמור מאוד. הדבר השני שקרה, כי הכל כבר פוליטיקה. כי אם אתה אומר את מה שאני אומר, אז אתה כבר ביביסט. לא יכול להיות שאתה נגד ביבי, ואתה אומר את הדברים. אבל אז היועצת המשפטית לממשלה, כשהיא עומדת וניצבת ואומרת שאסור שתהיה מעורבות פוליטית בחקירות, אז כשהיא לא נוקטת בעמדה, היא לא עושה פעולה בעקבות הדברים שמתגלים, זו עמדה פוליטית של היועצת המשפטית לממשלה. אני רוצה רק להשיב לפרופסור רבי על השאלה שלו. חקירה פסולה היא חקירה פסולה. באמריקה... יש מה שנקרא פירות העץ המורעל. אם נחקרים או מושגות ראיות באופן פסול, זה נפסל. בישראל אנחנו לא במצב הזה. אז יש פה את האלמנט של איך שחקרו את ההוא ואיך שחקרו את ההוא. דוקטור בן חי סגב, היא לא הייתה חשודה. לא היו אמורים לחקור אותה בצורה נוקבת. היא הייתה עדה מקצועית מטעם הרשות שהיא הייתה אחראית עליה.
ברגע שלא מצאו חן, מצאו חן בעיני החוקרים והמשפטנים שליוו את החקירה, התשובות שלה, היא הפכה להיות מיד עדה שצריך לקרוא אותה. אז זה דבר שהוא צריך להטריד אותנו ברמה אחת. נכון. ברמה השנייה, זה לא הרמה של איך חקרו, אלא הרמה של השוטר, זה כאילו את עושה סיפור עיתונאי. עכשיו את מקבלת מידע, המידע לא מוצא חן בעינייך, את לא רוצה להתיישר עם העובדות. את הולכת תיקוב הדין את ההר. הם מקבלים, אנשים התעסקו פה ביחסי תקשורת ורגולציה. לא נעים להגיד, חוקרי המשטרה לא מבינים בזה כלום, וגם המשפטנים מתברר לא מבינים בזה כלום. והם נגעו בסוגיה הסופר רגישה הזאת. מתי זה שוחד לפוליטיקאי? כשהוא נותן לך סקופ, נגיד, פוליטיקאי נותן לאיזה עיתונאי מעיתון כתובה, סקופ בתור שר ביטחון, ואותו עיתונאי כותב על הפוליטיקאי הזה, על אותו שר ביטחון, איזה תותח הוא ואיזה שר ביטחון הוא, ואז מגיעה מלחמה, הוא שר ביטחון כושל. מה זה, שוחד? זה הטעיית הסיבור? מה זה, זה הכל זה יחסים כאלה. מאוד, וכמובן פה זה מופלג לדברים יותר דרמטיים. הבעיה השנייה, הרובד השני, זה מה שאת אומרת בדיוק. בסוף, פילבר היה מינוי פוליטי. עם שני האנשים האלה שהעידו השבוע, שהם הגורמים המקצועיים, מנסרים את התזה המרכזית של התביעה, שנתניהו הגיע למשרד מחויב לאלוביץ', והוא הפעיל את כל כובד משקלו להטות את הספינה, ברגע ששני גורמים אומרים, זאת הייתה צריכה להיות המדיניות של המשרד מלכתחילה. אנחנו כבר היינו בעיכוב על ביצוע בגלל המנכ״ל הקודם ובגלל השר הקודם שעצרו אותנו. טוב. ואני דארתי כי ניצלתי את ההזדמנות שהעניין חזר לסורו. משפט אחד, נאמר שם, הוט קיבלו דברים מופלגים מהמדינה, אבל הלכו רק לבדוק את בזק, לא בדקו את הקטע עם הוט. אז יש פה סימני שאלה. השופטים, יש שופטים שהם יותר פתוחים והם קשובים יותר להגנה, ויש שופטים שהם יותר חלק מהמערכת, למרות שהם יראו את העובדות, הם יתקשו לצאת נגד המערכת, אז יש פה סיפור שהוא, סיפור מאחורי הסיפור שהוא סופר מעניין. סניור במילה אחת, דיברנו קודם על הניצבים וחקירות, וזה מסמך יצחקי. לא דיברנו עליו. נכון, זה מסמך יצחקי. יודעת ש... פוליטיזציה של הפוליטיזציה של הפוליטיזציה. תזכיר לצופים מה זה. מסמך שבא רשימה של פוליטיקאים שיש מידע מודיעיני כזה ואחר, שבשלב מסוים, כביכול טוענים ביום פקודה. ביום פקודה או ביום זה, שולפים את המידע המודיעיני. כדי אפשר לסכל אותם, כדי להזמין אותם לחקירה, בדיוק כמו שהמשטרה עושה להבדיל אלפי הבדלות עם ארגוני פשיעה אחרים. שם הם מקובל שאוספים מידע מודיעיני. זה בסדר. על כל יד, כן, על עבריין, על כל יד שמעניין את המשטרה, יש תיק. קורה איזה משהו, יודעים מה הסכסוך שלו עם מי. פה, את יודעת, המסמך הזה, בזמנו שדובר, זה היה רשימה של פוליטיקאים, שעל כל אחד היה את הבעייתיות שלו, את כל המידע המודיעיני, בעצם נערם. זה מה שעשו גם לגל הירש. גל הירש, אפופו, מה שדיבר מקודם, אלדד, הפורום והכל, את יודעת, שאז רק בזמנו ארדן הציע את השם שלו, כמה זעקה גדולה, איך יכול להיות שמישהו מהצד, מהגף, תת-אלוף, ומגיע אליו משטרה, בסופו של דבר כולנו יודעים מה קרה עם גל הירש, אבל בואי, נגיד את האמת, כל ניצב היום יודע במשטרה, זה לא חדש, גם לפני המינוי הנוכחי והקודם, שכדי להגיע בסופו של דבר גם להיות מפכ"ל, הוא צריך להיות בקשרים עם כל מיני פוליטיקאים כאלה ואחרים, שילחשו באוזן לשר שצריך. תגיד לי, החוקרים שיגיעו להעיד במשפט הזה, מודאגים מהחקירות? נתניהו. תשמעי, זה לא נעים. אתה יודע, את החוקרים האלה, במיוחד ביחידות האלה, בלהב 4-3, הם לא כאלה שנחשפים. רואים מה קורה שם. זה לא שאת יודעת, אולי הם ציפו, אני מניח שאת יודעת, המשפט יהיה להם יותר קל. ציפו שהפרקליטות שליוותה את כל צד ושאל, תעשה עבודה יותר מקצועית. ובוא נאמר, הם לא ציפו שהצד השני בהגנה ייתן כזאת מלחמה. זה לא, את יודעת, זה לא דבר נוח לבוא לשבת. מול הפרקליטות לא תהיה להם בעיה כשיחקרו אותם, אני מניח, אבל לשבת מול הסוללת עורכי דין של נתניהו, ולענות לשאלות קשות, ואני מניח שמכינים להפתעות, זה לא דבר קל. צריכו לענות על שאלות קשות מאוד, על פעולות חקירה שבוצעו, וגם להגיד מי אישר אותם. חברים, תודה בינתיים.